פנגל. בטוח מתדלת אחת תנועה. עושים את זה בהגינות. אתה הכתב שלנו, אתה הצלם. אנחנו עושים למשימה, אני מנהל אירוע. אתה קצין בדיר מניקור. אתה קצין מה אף אחד לא יכול לקרות. אתה גנרל. אני רוג'ר. איך קוראים לך? נשר כחול. אני נשר ברזל. פרסיונר. בואו מה פתוח, ממש פתוח, פלישה. מוכנים? אתה אחורה, אתה ראשון, אתה תעמוד ראשון, בוא. קצ'רי. למה אנחנו בורחים? בניחו תגבור אותנו ככה.